איך מציירים שבלול? מתחילים מעיגול, זו הבטן, ובפנים ספירלה גדולה. זו יופי של התחלה. לצוואר מוסיפים שני קווים שפונים לכיוון השמיים. מוסיפים עוד עיגול לראש ושני עיגולים לאוזניים. מציירים זוג עיניים, פה ואף. עוד זוג מחושים קופץ על הדף, וגם זנב קטן. ומה עוד חסר בציור? חברים כמובן, שיהיה כיף לשבלול הקטן.